בואו נתחיל מההתחלה. בשנת 1988, כתוצאה ממאות אלפי מקרים של שיתוק ברחבי העולם, הכריז ארגון הבריאות העולמי על מלחמה בנגיף הפוליו. קצת אחר כך, ב-1990, הוחלט לתת לכל הציבור בישראל באופן גורף שני סוגים של חיסון כנגד הפוליו. הנגיף המומת, שמחסן כנגד המחלה, ואת המוחלש, שמחסן כנגד נשאות הנגיף. בשנת 2005, לאחר שישראל הייתה נקייה מפוליו במשך יותר מ-10 שנים, הוחלט להפסיק את החיסון המכיל את הנגיף המוחלש. במאי 2013 התגלה נגיף פוליו פראי בדרום הארץ, שהחל להתפשט במהירות לאזורים נוספים ולאיים על אוכלוסיות בסיכון. עקב הגילוי של הנגיף הפראי שהוכן בעבר, הוחלט על מבצע חיסון ארצי נרחב למיגור הפוליו. רגע, מה זה פוליו? מדובר במחלת שיתוק עצבים הנגרמת על ידי נגיף שנקרא פוליו. היא מתפתחת במעיים ומעוברת מאדם לאדם עקב היגיינה לא נאותה. נניח כשלא רוחצים ידיים אחרי שיוצאים מהשירותים, או אחרי שמחליפים את החיתול לתינוק. אז מי צריך להתחסן? רק ילדים שנולדו אחרי 1 בינואר 2004, וקיבלו במסגרת סל החיסונים שלהם את החיסון המומת, אך לא את החיסון המוחלש. אמנם הם לא יכולים לחלות בעצמם בפוליו, אך הם יכולים לשאת בגופם את הנגיף ללא ידיעתם, ולהדביק בו אחרים. את מי למשל הילדים עלולים להדביק? את התינוקות במשפחה שטרם חוסנו, קרובים שמערכת החיסון שלהם חלשה ואינם מחוסנים, כמו סבא וסבתא או חברים טובים. אז איך ניתן להגן על בני המשפחה והסביבה? פשוט מאוד, באמצעות חיסון של שתי טיפות. חיסון הילדים יעצור את שרשרת ההדבקה בקרב בני המשפחה והסביבה. אין סיכון לתופעות לוואי קשות או בלתי הפיכות כתוצאה מהחיסון בטיפות. יכולות להופיע תופעות כגון חום, אלרגיה ושלשול, אך הן קלות וחולפות ממש כמו לאחר כל חיסון שגרתי אחר. את החיסון בטיפות מקבלים בתחנת טיפת חלב הקבועה באזור מגוריכם. לא מסתכנים, מתחסנים. לפרטים נוספים, ייכנסו לעמוד הפייסבוק או לאתר משרד הבריאות, או שאלו את רופא המשפחה שלכם.